עומדים לחגוג בר או בת מצווה? מזל טוב. תנו לעצמכם ולילדים שלכם מתנה חד פעמית ובואו לחוויית הנתינה הישראלית ביד שרה. המרכזים שלנו בירושלים או ברעננה תוכלו לחגוג בצורה ערכית וחווייתית, לצפות בסרטים אינטראקטיביים, להשתתף במשימות, לענות על חידות, להיות שותפים ליצירה ובעיקר להעניק לילדים שלכם חוויה לכל החיים שהם לא ישכחו. מחכים לכם בחוויית הנתינה הישראלית, כוכבית 6444.